אנחנו מתחילים את השיעור. הנושא של הערב זה פרקי אבות. אני רוצה לפני שנתחיל להביא קצת הקדמה על מה זה בכלל פרקי אבות. אני בטוח שהרבה, כולם שמעו על פרקי אבות. פרקי אבות זה מוסר השכל לכל החיים, שלא נכתב לא לפני 100 שנה, לא לפני 500 שנה, לא לפני 1000 שנה, לפני 2000 שנה. זו תקופה של 400-500 שנה של חכמים גדולי עולם, רבי עקיבא, רבי שמעון בר יוחאי, הלל הזקן, נביאים, כהנים גדולים שהבית המקדש עדיין קיים, שכל אחד נתן את המוסר שלו. עכשיו, אם זה המוסר שלו, אז למה קוראים לזה אבות? מסבירים שזה לא באמת המוסר של הבן אדם, אלא זה המוסר של אבותינו הקדושים. כל אחד ואחד שנמצא פה, אנחנו כולנו מזרע, אברהם, יצחק, יעקב, שרה, רבקה, רחל ולאה. מי שקורא את התורה רואה ש-26 דורות, עד שהקדוש ברוך הוא סוף כל סוף נתן את התורה. אז זה בחינת מה? דרך ארץ קדמה לתורה. בעצם כל דרכי האבות, כל פרקי האבות, כל המוסר השכל וההתנהגות של האבות הקדושים והאימהות, זה דרך ארץ. זה איך אדם חי בעולם הזה, איך אדם משפר את מעשיו. וההבדל בין זה לבין שאר הלימודים, אדם שלומד, הוא בא בתור תלמיד. ההקדמה פה מובא שאדם שהוא לומד פרקי אבות צריך לבוא לא בתור תלמיד אלא בתור בן. שאבא נותן לך מוסר השכל, אתה זוכר את זה תמיד. זה המוסר השכל של אבותינו הקדושים, מה שהם רצו בעצם לתת לנו לחיות חיים יותר טובים ומאושרים. אני יודע שהרב זמיר מספר שבזמנו היו עושים כל מיני סדנאות על, אתם יודעים, עניינים גורו ופיתוח העצמי, והיו, לא קוראים לזה פרקי אבות, אבל זה שיעור הפרקי אבות. יש פה כל כך הרבה מוסר השכל, כל כך הרבה חוכמה, אז אנחנו נמשיך, אני התחלתי את השיעורים, מי שרוצה לראות, הם גם ביוטיוב, אז אני רק ממשיך מאיפה שסיימתי. אנחנו הגענו להלל הזקן, פרק שני, והלל הזקן פותח ואומר לאדם, אל תפרוש מן הציבור. אל תפרוש מן הציבור. עכשיו, יש סיפור בנביא, כתוב על אישה השונמית. באה אליה אלישה, הנביא, אמר לה, גברת, את עושה בשבילי הרבה חסדים. בנית פה עלייה, בנתה איזה מקום שהוא יכול לישון כל מיני פעם שהוא מגיע לעיר, מביא לה אוכל. היום ראש השנה, היה נביא. אני הולך לקדוש ברוך הוא, בקש מה שאת רוצה. מה בקשתך? והיא אומרת לו, בתוך עמי אנוכי יושבת. היא אומרת, אני, אל תדבר עליי. אל תלך לקדוש ברוך הוא, ככה מסביר הזוהר הקדוש, תדבר עליי. אני בתוך עם שלי. מה העניין? הזוהר מסביר שהיא לא רצתה אפילו נביא שיכול, היה לו כוח להחיות את המתים. אפילו בן אדם כזה היא לא רצתה שהוא יזכיר אותה. למה? היא רוצה להיות בתוך עמי. היא רוצה להיות חלק מהכלל. והזוהר מסביר, לפעמים אדם, הוא אומר, אני טוב לי לבד, אני לא אוהב להיות, אתה יודע, להתערבב עם אנשים יותר מדי. אומר הזוהר הקדוש, אדרבה, שאתה חלק מהכלל, זה כמו עכשיו אדם רוצה להביא לבנק 1,000 שטרות, שאחד קרוע. אז אם הבאת רק אחד, אז יבדקו את זה, מה זה, זה קרוע קצת. אבל אם הבאת 1,000 שטרות, אז הם סופרים. יש לך יותר שטרות ששמת, היותר סיכוי שיעלימו עין מאותו אחד שהוא קרוע. אותו דבר גם אצל האדם, באמת יש מלא מקורות בחז"ל שברגע שאתה נמצא חלק מהציבור, אתה חלק מחברה ומשתדלים שהחברה תהיה עם ציבור, זה צדיק בית ריש, זה צדיקים, בינונים ורשעים, הכל ביחד, כולם ביחד. זה ברגע שאדם חלק מהציבור, אז בעצם הדבר הזה נותן לו הרבה השפעה טובה, נותן לו, מסתכלים עליו בשמיים בצורה אחרת, וזה מה שאומר הלל הזקן, אל תפרוש מן הציבור. ממשיך ואומר, אל תאמין בעצמך עד יום מותך. פשט הדברים, זה אדם, על פי רוב, שהוא עושה עבודה עצמית, לפעמים מגיע למצב שכאילו, טוב לי, אני כבר הגעתי למקום שנוח לי. אומר אלא זה כן, אדם יפתח את הגמרא מסכת קידושין, כתוב שיצר שבאדם, שזה בעצם חלק מאיתנו, כל יום יתגבר עליך בצורה אחרת. הוא לא יושב בתל. אתה עכשיו התחזקת קצת, גם הוא התחזק. הוא יבוא לך, ראה שהוא לא יכול להפיל אותך בן אדם למקום, יפיל אותך בן אדם לחברו. לא יכול להפיל אותך בן אדם לחברו, יפיל אותך בן אדם למקום. הוא כל יום בא, הוא כל יום, כל האדם בעולם הזה, הוא תמיד נמצא בתוך הקרב. איך היה פעם דוקימנטרי על טייסן, נכון? מייק טייסן. היה, אז הוא מספר שברגע שהוא מסתכל על האופוננט, הוא מוריד את העיניים, ואתה זהו.
סיימנו. ברגע שהוא הוריד את העיניים ממני אפילו לרגע, הוריד את הפוקוס שלי ממני רגע, אני יודע שאני מנצח. ככה הוא אומר, זה הסימן שלי שמנצח. וכל קרב, הוא ככה אומר טייסן, שאני חיכיתי לרגע הזה בעצם, שלצורך העניין, האדם הזה יוריד את העיניים. ושם בדקמנטים מראים את זה בחוש, תודה רבה. אז בעצם, מה שאומר פה אתן על להבדיל בין מייק טייסן לבין הלל הזקן, שאדם צריך תמיד להיות פייט מוד. פייט מוד. תמיד מוכן, תמיד מוכן, אם היצר יבוא להתקיף אותו, הוא יודע, אני לא כועס, אני לא צועק משפטים לא לעניין לאשתי, אני לא לצורך, כל אחד יודע מה הנפילות שלו. ברגע שהאדם נמצא, ננצל את ההזדמנות, אני יודע שברוך השם יש לנו חתן, גם אדם הוא לא, תעבירו לו אחר כך, העניין של חינוך ילדים, שזה גם כן מאוד חשוב. אדם שרוצה לחנך את הילד שלו, גם את עצמו, צריך לדעת, אל תנסה לחנך את הבן אדם בשעת ניסיון. העבודה תמיד חייבת להיות לפני כן. אם אתה עובד על רוגע, אתה כל היום עובד על הרוגע שלך, אתה כל יום עובד על זה, אז בעצם ברגע שתיכנס לתוך ניסיון, מישהו יעצבן אותך, אז אתה כבר רגוע. אתה כבר במוד, אתה כבר בקצה הזה. אז הוא לא בקל יעצבן אותך. אבל אדם שאומר, למה אני כל פעם כועס? אני מנסה לעבוד על הקעה שלי, ואני כל פעם כועס ומתפרץ, ובאותו זמן, הבן אדם הזה לא עושה עבודה ביום יום. הוא רק מחכה לרגע שיש את הטריגר, איך הוא יכול להתגבר? אין כזה דבר. העבודה חייבת להיות, עבודה היא לא חייבת להיות לנצח. כל דבר שאתה עובד עליו, ככה אמרו גדולי בעלי מוסר, תעבוד עליו שבועיים, חודש, תקופה מסוימת, תמקד את עצמך בדבר אחד, תעבוד על הדבר הזה, ואז תתמקד לדבר הבא. ואומר פה הרב, אל תדין את חברך עד שתגיע למקומו, כן? עכשיו, יש בזה כמה פשטים. הפשט הכי מובן זה בעצם, אתה מסתכל על מישהו, אתה חושב שאתה מבין למה הוא עושה מה שהוא עושה, אתה לא בנעליים שלו. אתה לא יכול לדון אותו אם אתה לא מגיע למקום שהוא נמצא בעצם. ויש בזה כמה הסברים. אחד מהמפרשים מסבירים, דבר שאני מאוד אהבתי, בגלל שזה פותח לנו את ההסתכלות על השקפת האדם, אומר שמה זה אל תדון את חברך עד שתגיע למקומו? מקומו הפיזי. עכשיו אנשים, לצורך העניין, באים לכל מיני מקומות. גר במקום אחר, הלך לבשתיו, הלך לאיזשהו מקום, אדם מגיע לעיר, אתה לא יכול לשפוט אותו בגלל שהוא עכשיו לא במוד שלו. אז יכול להיות שהוא סתם מצד אחד, הוא מזייף, הוא עושה כאילו שהוא משהו שהוא לא. מצד שני, גם הנפילות שלו, החסרונות שלו, יכול להיות שזה לא, בבית שלו לא ככה מתנהג. בגלל שהוא לא במצב הסטנדרטי שלו. אז זה אחד מההסברים פה, בעניין הזה, אל תדין את האדם עד שאתה מגיע למקומו. יש בגמרא סיפור על אחד בשם רב אשי, הוא היה אחד מהמוראים, היה חכם גדול מאוד, ויום אחד הוא העביר שיעור לציבור, הוא אמר להם, תשמעו, חבר'ה, מחר אנחנו נדבר על מלך מנשה. מישהו פה שמע על מלך מנשה? הוא היה מלך רשע, שעשה תשובה בסוף חייו, וכתוב שבדברי קבלה, שכל בעל תשובה שזוכה להגיע לגדולה בעולם האמת, הוא נכנס להיכל שלו. והוא היה אחד מהרשעים הכי גדולים בהיסטוריה, חטא והחטיא אנשים, אבל עשה תשובה בסוף חייו. וכתוב שהרב אשי, שחי 800 שנה אחריו לצורך העניין, אמר, מחר אנחנו נדבר על מלך מנשה. ככה קצת בזלזול. זה עשה מלך חטאים שקורה בתנך. אותו לילה הגיע אליו המלך בחלום, אמר לו, קודם כל, אני לא חבר שלך, בוא נתחיל בזה. נוסף לכך, הוא אמר לו, אם היית בדור שלי, היית לוקח את הגלימה שלך, מרים אותה ורודף אחר עבודה זרה. כשאתה בא לדון, הגמרא מספרת, דיברנו על זה בשיעורים הקודמים, שביטלו את היצרה לעבודה זרה, אבל אומרים שזה היה פי שתיים מהאנשים. יצר לאנשים, אדם יודע שלפעמים אישה, הגמרא אומרת אפילו על דוד המלך, שאביגיל הרימה את השוק, את הרגל וראה את השוק, שהוא הלך שלוש פרסאות לאור הזה. שהתאווה של הגבר לנשים, זה יכול להפוך אותו ל... כמובן, שם זה דברים הרבה יותר עמוקים, מדבר על דוד המלך, אבל רואים שהתאווה לנשים זה דבר מאוד חזק, וחז"ל אומרים שהתאווה לעבודה זרה הייתה פי שתיים. מלך מנשה בא, אומר לרב אשי, תשמע, אנחנו לא באותו מקום, אל תנסה לשפוט ולהבין אותי. למחרת, כמובן, שהוא הלך לשיעור, הוא בא בגישה אחרת. עכשיו, המסר הבא, עכשיו, כל דבר צריכים לדעת, כל דבר שאומר פה ילד הזקן, זה אומר... הוא אומר לך, זה חוכמת חיי, זה מה שיש לתת לך מכל מה שחוויתי. הוא אומר, ואל תאמר דבר שאי אפשר לשמוע. מה זה אל תאמר דבר שאי אפשר לשמוע? אתה מספר למישהו סוד, אתה מצפה שהוא לא יגיד את זה לאחרים. הוא אומר לך, שסופו להישמע.
יש ציפור ששומע, אל תדאג, הדבר הזה ילך ממקום למקום. אתה צריך לדעת שאחד מהמעלות הגדולות שיש באדם זה היכולת, מישהו אמר לך, כתוב בתורה, וידבר השם אל משה לאמור, כל פעם, וידבר השם אל משה לאמור, מה זה לאמור? אז הגמרא אומרת, שאם לא היה כתוב את המילה לאמור, היה אסור למשה רבנו לספר את הדברים שהקדוש ברוך הוא אומר לו. כלומר, כל מה שמישהו אומר לך, אם הוא לא אמר לך להגיד את זה לך, אם הוא לא אמר לך את זה בפורום פתוח, הוא לא אמר לך בצורה שברור לך כשמש, שרצונו, שתפיץ את זה הלאה, אתה לא יכול ללכת בחדר חדרים להגיד, שמע, אני אגיד לך משהו על הפלוני אלמוני. זה עובר על איסור. אז היה, ויאמר השם אל משה, זה רק בין הקדוש ברוך הוא למשה. ויאמר השם אל משה לאמור, שכתוב כמעט כל הזמן, זה תמשיך הלאה. אבל החידוש, שאם לא היה כתוב לאמור, היה אסור למשה רבנו להגיד את הדבר. וככה גם לגבי כל אדם. שפה מובא בספר דבר שקצת קשה להגיד אותו, אבל אני אגיד אותו אף על פי כן, שאם עכשיו בא אליך מישהו, אומר לך, שמע, יש לי משהו לספר לך, אבל אל תספר לאף אחד, ביני ובינך, סוד של מישהו אחר. אומר לך, האדם הזה דע לך, תפסול אותו ולספר לו את הסודות שלך, לנצח. אם הוא יכול לבוא אליך וספר לך את הסוד של מישהו אחר ממך בינינו, אז תדע שגם הסוד שלך הוא יכול להגיד לאחרים בינינו. כך אומר פה הרב. בלי שמות, יניב. ואל תאמר כשפנה שני שמה לא תיפנה. אומר פה הרב, לפעמים אדם אומר, אני לצורך העניין, היה לי פעם קושיה חזקה. לפני שבאמת חקרתי דתות ונכנסתי לנושא הזה של אם יש אלוקים או אין אלוקים, שאלתי את עצמי שאלה מאוד פילוסופית, הרי אני מחזיר את עצמי 10 שנים אחורה, שלא הייתי מאמין בהחלט, לא הייתי אולי מסופק נקרא לזה. אז אני זוכר שאלתי את עצמי שאלה, לכאורה, אדם שלא מאמין, אומר לך, אני לא יודע אם יש אלוקים או לא, אני לא יכול להגיד לך בבירור, על מה התביעה עליו? על מה התביעה לבן אדם כזה? הוא לא עכשיו עושה בכוונה, הוא פשוט לא יודע אם הוא מאמין, אם הוא היה מאמין. אם אלוקים היה בא אליו בכלל, הוא אומר, שמע, אני פה, לך תניח תפילין, הוא היה מניח תפילין באותו רגע. אז היה לי שאלה שהפריעה לי באותו זמן. עד שראיתי, פתחתי מקורות והבנתי, וראיתי את זה ממש בכל ההתחזקות שלי, ואני חושב שכל אחד יכול להעיד על הדבר הזה. כתוב בחז"ל שכל יום יוצאת בת קול מהר חורף. כל יום יש סוג של קול פנימי בתוך האדם עצמו שאומר לו, תשמע, תפנה ימינה, תפנה ימינה, תעשה איזה שינוי מסוים. ועל פי רוב, כן, יש לאדם מלא קולות בראש, אז הוא, איך אומרים, מנמיך אותה, מנמיך אותה, מנמיך אותה. מה שאומר פה התנא, אל תאמר שאפנה שני, אל תגיד שיבוא יום, שיהיה לי זמן, יהיה פנוי, אז אני אתחיל להתעסק בעבודה העצמית שלי. בגלל שהתביעה הראשונה על האדם זה לא יהיה למה לא שמרת שבת, למה לא ככה, למה לא... לא. למה לא התחלת לחפש בכלל? אני אגיד לכם, היה לי הרבה ויכוחים, הרבה אנשים על דתות, הרבה על נוצרים, מוסלמים, כל מיני דברים. פי רוב, שאני מתווכח עם יהודים, לא יודעים כלום. כלום, כלום, באים עם שאלות, אני אסביר לכם. באים עם כל מיני הלכות, שואלים את אותו שאלות שכולם שואלים, והם בעצמם, תבדקו אותי. תבדקו מה שאני אומר, כמה זמן מחייהם השקיעו בחקירות האלו? 3-4 שעות שאמרו שיעור, פעם דנו בנושא אחרי שישנו איזה משהו. פה זה התחיל, פה זה הסתיים. לא השקיע את זמן באחד מהדברים הכי חשובים. שזה מה? זו שאלה היסודית שבכל המציאות כולה. האם בכלל יש אלוקים? יש חיים אחר מוות? אני פה, מה אני עושה פה? אז חולה לו מחשבה, הוא מסתכל על כל החברה, מה הם עושים, יאללה בוא נעשה כסף, בוא נעשה ככה, בוא נעשה... עד שמקבל מכה, ואז הרבה אנשים במצב כזה מתחילים קצת לעשות שינויים, אני ראיתי זה מיליון פעמים, אנשים מאוד מוצלחים, שגם עכשיו... כל העניין של הניסיון, אם אתה... חזק וברוך, אתה אומר נקודה, חזק וברוך, אני רוצה לפתח את מה שאתה אומר. אדם שהוא קיבל מכה, ומתוך זה... או, הבנתי מה אתה שואל. ומתוך מה שהוא אומר... הוא אדם שקיבל מכה, אז ודאי שזה לא מוגדר כניסיון באותו רמה שאדם שעשה בשמחה או באהבה. אני ארחיב בזה עוד שנייה, אבל אני הבנתי מה, לאיפה חתרת בשאלה. אמרת, אם אתה יודע, אין בעיה לדעת. אדרבה, הקדוש ברוך הוא חפץ שמחה לחקור. זה מה שאמרתי, שהתביעה הראשונה לאדם זה למה לא חקרת, למה לא חיפשת, למה לא הסתכלת לשמיים, אמרת ברור עולם. אם אתה קיים, תעזור לי להבין את זה, שאני לפחות לא אבזבז את הזמן שלי בעולם הזה, כן? אני יכול להגיד לכם שהייתי עושה הרבה התבודדות בהתחלה שהתחזקתי, והרבה מהזמן הייתי אומר לברור עולם בצורה כזו, אני לא יודע אם אתה קיים או לא, אבל תעזור לי אם זה, תעזור לי לברר את הדבר, ואני אגיד לכם משהו שאני לא סיפרתי להרבה אנשים.
אני באוניברסיטה הייתי פייננס מייג'ר, השקעות, כלכלה, ביזנס מנג'מנט, ואתם יודעים איך זה עובד פה בארצות הברית, צריך certain amount of, אתה יודע, credits, ואחר כך חצי מתוכם לא חייבים להיות מהתחום שאתה מתמחה בו. אז אנשים מחפשים לחפש כל מיני דברים מעניינים וכיפים להעביר את הלימודים 64 קרדיטס. אז אני זוכר שבאותו זמן, השנה הרביעית שלי באוניברסיטה, ואני אני מאוד אוהב פסיכולוגיה, הייתי מתעסק בעבר בקואוצ'ינג, כל מיני דברים, אז אמרתי, מה הבעיה, אני אקח גם קורס בפסיכולוגיה. נכנסתי לקורס, נרשמתי לקורס הזה בשנה הרביעית, בסמסטר האחרון שלי באוניברסיטה, שאני כבר בתהליך של התחזקות, חקירות, ויכוחים עם קרובי משפחה, עם כל מיני דברים שקרו, ואני אגיד לכם מה קרה. אני נכנס לתוך הקורס הזה, והפרופסור עומד ואומר, תשמעו, for all of you psychology majors, this is going to be the hardest class you ever took. ואני יושב שם, ושכנעתי את החבר שלי גם לכנס, שהוא גם היה business major, ללמוד את זה, הוא נותן לי מכה, עזב את הכיתה ואמרתי לו, חשבתי שזה הקדמה לפסיכולוגיה, זה psychology one-on-one, אז one-on-one, אז אומרים לך לא, זה advanced statistics in psychology. השתבחתי בתוך, בקודים, אתם הכל בקודים שאתה נרשם באתר, והפרופסור מתחיל להסביר מה אנחנו הולכים ללמוד, איך בעצם מוציאים הפסיכיאטרים תרופות, כמה אחוזים צריך, פרוגרמינג וכל מיני דברים. אמרתי, דווקא קודם כל נשמע מעניין. בית כל לפני הסמסטר הקודם, הפרופסור שלי של Real Estate קנתה לי ספר גן האמונה של הרב ארוש באנגלית, והספר הזה כותב שכל מה שאתה בעצם חווה ורואה זה חלק, זה כאילו בעולם מכוון אותך. אז אמרתי, כנראה שאני בקורס הזה לא סתם, תדעו לכם שזה הקורס שהצטיינתי בו הכי הרבה, מאוד נהניתי מהקורס הזה, אבל... תקריא כאילו? כן, בטח. ולא רצית להגיע אליו. במה? Business Management and Finance. כן, אני, כן, למדתי 4 שנים, סיימתי גם בדינגלס כל 4 שנים, 3.96, אבל לא שזה דבר שמעניין אותי בעיקרון, שלא השתמשתי בזה, אבל אם אתה כבר שואל, אז נאמר. בקיצור, אז אני יכול להגיד, ומה יש לך דגרי אדם? University of Life. University of Life, יפה. גם משהו. גם, בטח, בטח. יש מושג כמו street smart ויש book smart. אני באופן אישית יש לי הרבה ערך לstreet smart. גם שיש לו חוכמת חיים, אני מאוד ערך. היום באוניברסיטה זה הכל, אני אגיד לכם את האמת, מה שאני חוויתי, זה הכל עניין של טקטיקה. אתה יודע מה הפרופסורים רוצים, אתה יודע איך לעבור את המבחן, להביא להם את הציונים, אין מה להתגאות באדם שיצא עם masters, PhD וכל דברים האלו, זה מערכת מאוד פשוטה. לך תפתח עכשיו גמרא, תקרא את השפה, הלכתי לארץ, לקחתי רבנות, אני אומר מה זה? אחרי 4 שנים של אוניברסיטה שזה, ופתאום אני עכשיו לוקח רבנות, תפתח גמרא פה, אתה לוקח מבחן אחרי 3 שנים על נושא שאתה, רק מבחן אחד, לא A, B, C, D, פי אלף יותר קשה, אני אומר לכם את האמת, אני התפלאתי בכלל איך בכלל הם בוחנים אנשים בצורה כזאת. בקיצור, בואו נחזור לעניין, אז אני מגיע לקורס הזה, ואני מבין שדבר שמאוד עניין אותי, שדבר שבטח חשבתם עליו, שמוצאים תרופה לעולם, נכון? הכל בנוי על סטטיסטיקה. כלומר, אנחנו אחרי כל מיני פורמולות, הגענו למסקנה ש84 אחוז, כל אחד יש לו את ה-call of point שלו, פעמים 84 אחוז זה עובד, אז אנחנו נקרא לזה תרופה לסרטן. ונפרסם שזה תרופה לסרטן. אפילו שאנחנו לא בטוחים, אבל 84 אחוז זה מספיק, הגענו ל-84, זה עבד, עשינו כל מיני פלסיבו וכו'. עכשיו, מה שהבנתי לעצמי, שיש מושג, קוראים זה consistency rate. consistency rate זה אומר שהדבר הוא consistent, הוא חוזר על עצמו, הוא בדוק, הוא חזק, הבניין הוא עקבי. אז באותו פורמולה השתמשתי בעניין דתות ו-ideologies. atheism, agnosticism, אסלאם, והתחילתי לחשוב, התחילתי לסדר את הדברים. ואחר כך שיצאתי, סיימתי את השנה הרביעית באוניברסיטה. ובאו אליי, אמרו לי, תשמע, מה, עכשיו אתה עובד ב-foreclosures, אתה עובד, יש לך ציונים, אתה יכול ללכת להרווארד, לייל, למה תלך לארץ? אמרתי להם, בגלל שאין לי ספק שהאלוקים הוא אמת. אם אין לי ספק, אז אתם מציעים לי להתפשר. זה המסקנה שלי, ולכן אין לי מה לדון. וכל מה שהיה ממולי, זה הכל, כן, לא מרחיב פה, בפרט שיש מצלמה, הכל הדברים האלה, אמרתי, תודה רבה, אני הולך לארץ, ומתחלתי מסלול חדש. אז בקיצור, אנחנו סטינו מהנושא, אבל זה דבר מאוד מאוד חשוב שאדם, ברגע שהקדוש ברוך הוא נותן לך איזה רצון להתקדם, איזה מחשבה טובה, אל תזלזל בה. תתפוס אותה חזק. בגלל שאם אתה לא תעשה את זה, יש הבטחה. כל האומר יחטא וישוב, אין מספקים בידו. אם אתה מצפה שעכשיו ברור העולם נתן לך, אתה יכול להתקדם, להתקרב אליו, לסלול לעצמך דרך טובה לחיים, ואתה בעצם זורק את זה כלאחר יד לזמן יותר מאוחר, הדבר הזה
הוא יכול לגרום לתביעה לאדם שמשמיים יעצרו ויעקבו אותו. חיים, חיים. טוב, אנחנו נלך למשנה הבאה. יש פה משנה מאוד מאוד עמוקה בעניין כוח הריבוי באדם. כן, יש לנו... על הראשונה? אני רק אחזור עליה, כן, סליחה. יש משנה, יש לנו תהילה לזה, כן, הוא אומר, א' כל, הוא אומר הרבה דברים שלא קשורים זה לזה, אבל כל דבר זה היה דבר בפני עצמו. הראשון, אל תפרוש מן הציבור, אל תאמין בעצמך עד יום מותך. אל תדין את חברך עד שתגיע למקומו, אל תאמר דבר שאי אפשר להישמע, שסופו להישמע, אל תאמר שאפנה אשה, שני שמה לא תיפנה. אל תגיד שאני אתקדם. אל דבר שאי אפשר לשמוע, אל תאמר דבר שאי אפשר... עכשיו אל תגיד, אני לא יכול לספר לך משהו, נגיד, על מישהו אחר, כאילו, כי אז ישים אותך במצב שאתה כאילו עכשיו שמעת... זה סוד? דבר, כן, סוד, בעצם זה עניין של, אם אתה עכשיו, יש משהו שאתה מוציא משהו מפיך למישהו, אם אתה, תחשוב, אם עכשיו הדבר הזה יחזור לאותו בן אדם, איך אני אגיש? ותדע, הוא אומר שיש סיכוי גבוה, על כללי הבריאה, שהדבר שאמרת כן יחזור לאותו בן אדם, ולכן אומר, חכם עיניו בראשו, כל דבר שאתה שם את עצמך, רואה את הנולד, מה יקרה אם לצורך העניין, אתם יודעים, שבוע היה לנו את ל"ג בעומר, כל הסיפור של רבי שמעון בר יוחאי. למה רצו להרוג אותו? אתם ראיתם את הגמרא, מה הגמרא אומרת? שהוא ורבי יהודה בר אילאי ורבי יוסי ישבו יחד עם עוד אחד, יהודה בן גרים, ו... התחילו לדבר על הרומאים. זה דיבר עם אשתו, אשתו דיברה עם אישה אחרת, הגיע עד לרומאים. ורצו להרוג את רבי שמעון בר יוחאי. כל הסיפור של רבי שמעון בר יוחאי, שהוא ישב עם עוד שלושה חבר'ה, שלושה רבנים, ואחד דיפר לאשתו, ואשתו סיפרה לזה, וזהו. אז אתם רואים שיש כזה מציאות, זה מלא מקומות, מלא סיפורים יש. כל דבר... לפני שושה מיליון, נכון? כל דבר שאתה אומר, יש מושג כזה שיש סיפור שהולך ומעביר את זה הלאה. זה מה ש... כן. מסבך אותו עכשיו, לא מסבך אותו עכשיו, כאילו, וזה, ממש אתה אומר... לגמרי, לגמרי, לגמרי. ואדם שמחושבן בדיבורים שלו... זה צודק לגמרי. הכל פה צריך לחיות עם הסביבה בצורה נכונה, וכל החוקים פה הם באים בשביל איכשהו לקדם את האדם שהמציאות שלו, הרי סוף כל סוף, מוסר השכל, זה מלשון, מוסר זה מלשון מייסר. זה לא כיף לשמוע מוסר. מישהו אוהב לשמוע מוסר? אנשים רוצים, תן לי לשמוע דברים נחמדים וטובים וכיפים. אבל הנקודה היא שכל מי שיודע כלל בחדר כושר, כלל הראשון זה מי שבא לכיף וסתם, אתה יודע, להרים קצת, להרים, הוא לא יתקדם. מי שרוצה לראות שינויים, חייב כן לאסר את עצמו קצת. לא מפריע לו שעכשיו הוא ברפ האחרון, הוא בקושי יכול להרים את המשקל. כשהוא יודע שזה מקדם אותי. והתוצאות של... למה הלוח חדר כושר? מה? זה הסיום של הלוח חדר כושר. כן, אבל אני אומר, זה מכת הדור. מכת הדור זה ש... אבל זה שיקול, אנחנו נכנס לזה קצת עוד מעט, אם אני מדבר על זה בקצרה, אבל יש פה משנה שהיא מאוד מאוד עמוקה. מדברת על הכוח הריבוי שבאדם. יש בכל האדם כוח ריבוי. דיינו לומר, אדם רוצה הרבה. צריך להיות אדם חזק מאוד, חזק באופי, לדעת איך לעצור, להסתפק במועט. גם בדברים הכי פשוטים. אדם עכשיו יש לפניו צלחת. לצורך העניין. עכשיו הוא רוצה לטרוף את כל הצלחת, אבל הוא יודע, שמע, אני יכול את כל הצלחת לצורך העניין, זה יעשה אותי כבד, יעשה אותי עייף, יש אנשים שזה גם משפיע על הבריאות שלהם, אבל אין לו שליטה עצמית. הוא עדין לעניין לחיים, אדם שותה. יודע, אני שותה כל שתיים, בסדר גמור, אני בראש טוב, אחר כך אני כבר מתנהג לא כמו שצריך. אדם שיכול לשלוט ולא להרבות בדבר שבאמת אין סיבה להרבות בו, זה לוקח הרבה כוחות נפש. הרבה יכולת לעצור. שלא לשלוט בעצמו? Self-control זה נושא מורכב, אבל יש פה את הכוח... כן, זה משהו קטן ככה, אם אפשר אולי להוסיף. למה? איך עוזרים למישהו שהוא לא... אז קודם כל צריך לדעת, אנחנו נדבר... זה העקב הכי של כולם. תשמעו, בסוף היום, כל בן אדם שיגיד לך שאין לי שליטה עצמית, האמת שלאמיתה, הכל בנוי על מילה אחת, שהיא באמת מסכמת את הכל, זה רצון. כלומר, בעיקרון, הוא כעת, בתפיסת עולם שלו, מעדיף להרבות בשביל ההנאה שיש לו, מלבחור בדרך האחראית. זה...